רפאלי ממשיכה למתג את עצמה כאשת עסקים ומעצבת אופנה, ובקיץ הקרוב תוכלו ללבוש אותה לים. כן, ממש בימים אלו בר עובדת על ליין של בגדי ים, שיצא תחת מותג הלבשה איתו היא עובדת כבר כמה שנים. And I'll take my clothes off and it will be shameless, cause everyone knows that's how you get famous. זה לא הפעם הראשונה שבר תתנסה בעיצוב אופנה, היא כבר הספיקה לעצב ביקיני שחור למותג לישה, וגם התנסתה בעיצוב למותג הלבשה תחתונה אחר שהיה בבעלותה. בגדי ים הוצא די מתבקש, בר ובגדי ים הולכים ביחד עוד מתחילת הקריירה שלה כשהיא הצטלמה לבגדי הים של פלפל. קמפיין מטורף, הצילומים היו נהדרים. מאז היא כבר הספיקה לככב כמעט על כל שער נחשב בעולם, וכאמור, הפכה את הביקיני לאחד מסימני היקר שלה. מטפחים אותי בגלל שאני, יש לי חיוך גדול ותחת קצת גדול מהממוצע. בקיץ 2016, התכוננו לראות הרבה ממנה על החוק.